כן, סליחה, עוד לא נשמתי. בוקר טוב, כולם יש? אני צריך לעשות לכם את הפרסום? גם, זה הדדי. כמה יש שם? כמה יש שם בזה? 70 בזום? לא. אתם 70 בזום? הרגע יש 40 בזום. זוגות. 40, אבל זוגות. זוגות גם. וואו, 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 וואו. טוב, אז כל מי שבזום אנחנו ממש נשמח שגם תבואו, שנראה אתכם בחי, כן? שלא רק תהיו ריבועים על המסך מלמעלה. אבל אני שמח שאתם פה בכל מקרה. אז תודה לכל מי שהצטרף, ותודה לכל מי שטרח והגיע. טוב, יש לנו הרבה לדבר היום. בוקר טוב, פסח שמח, עוד מעט, פסח שמח. ננסה? אנחנו בכל זאת, אנחנו היהדות השמחה, איך אבישי בן חיים קרא לה? היהדות השמחה המתוקה, אנחנו היה לי חבר בקהילה פעם, היה לי חבר בקהילה, שבנתניה שעבר לו עלינו זה תאונה וניצל ממש בשן ועין, תאונה קשה, אבל ברוך השם יצא בשלום מהדבר הזה. ואני באתי אליו בבית כנסת ושמעתי על המקרה ובאתי ואמרתי לו, וואו, ברוך השם, בוא תברך הגומל על זה שניצלת. אומר לי, לא מוכן לברך הגומל. אמרתי לו, מה קרה, למה אתה לא רוצה לברך הגומל? הוא אמר, אם אלוהים היה כל כך דואג לי, הוא לא היה מכניס אותי לתאונה הזאת מלכתחילה. זו אחת השאלות הקשות שאנחנו גם נדבר עליה בקורס שלנו, בעזרת השם על אלוהים, אחרי הפסח, שאלת ההשגחה. אנחנו אוהבים לראות את אלוהים בדברים הטובים. אנחנו אוהבים לראות את אלוהים בזה שהוא מציל אותנו, בזה שהוא דואג לנו, אבל באותה מידה שהוא מציל ודואג, באותה מידה גם, הוא עושה גם דברים אחרים, ושם אנחנו כאילו לא מוצאים את אלוהים. אגב, זו הוכחה שאלוהים, מציאותו של אלוהים, זו לא הוכחה מדעית. למה? תומאס קון, נכון? מה טוען? מה ההגדרה של הוכחה מדעית? שאתה יכול לתת משהו שיפריך את הטענה, נכון? הטענה מפורסמת. כל היונים בעולם הם לבנות. מה הטענה שתברוך את זה? אם תמצא אחת שהיא שחורה. כלומר, כדי לטעון טענה מדעית, אתה צריך לתת טיעון שיוכיח, שיראה מתי זה לא תקף. מה קורה כשיש אלוהים? כשיש טוב, יש אלוהים. אבל קורה רע, אז מה אתה אומר? לא, לא אומרים אין אלוהים. מה אומרים? או שאתה קורא זה... או שזה הגיע, או שאי אפשר להבין, או שזה... לא, אתה אומר, יש אלוהים, אבל אני לא מסוגל להבין. עכשיו, אם אתה רוצה להטעין את האלוהים, להגיד, הנה, הוכחה שיש אלוהים, אתה לא יכול להגיד שקורה רע, לא. רגע, מה זאת אומרת? שהטיעון יש אלוהים, זה לא טיעון מדעי, כן? כשאותו אוהד כדורגל של מכבי חיפה, בעזרת השם שתיקח אליפות, רואה איזה גול, ורואה יש אלוהים. הוא לא באמת, אין כאן אמירה, באמת, זה נכון? אין כאן אמירה, כי מה יקרה אם יפקיעו לנו 3-0 ויעשו לנו? אז הוא יצטרך, יכעס על אלוהים, יגיד שהוא לא מבין, מגיע לנו, whatever, לא משנה. אבל זה לא טיעון מדעי. גם ההשגחה. ליבוביץ' אמרו לו את זה פעם. ליבוביץ' אומר דברים מאוד חריפים וקשים, אבל... טוב, נדבר על ליבוביץ' בקורס שלנו, אבל ליבוביץ' כל כך קשה, כי קשה להתמודד איתו. מישהו בא וסיפר לו, אמירה קשה, מישהו בא מהצבא ודיבר איתו על השגחה, ואמר לו, הנה ההשגחה, אנחנו... היינו כיתה של 10 חבר'ה, נכנסנו למערב, כולם מתו, אני ניצלתי, ברוך השם. אמר לו ליבוביץ', אם אתה ניצלת, ברוך השם, אז גם 9 מתו, ברוך השם. למה אתה מסתכל על הנקודה הזאת? למה אתה לא מסתכל על הכל? נחמה ליבוביץ' לוקחת את הנקודה הזאת,
ופותחת איתה את העיונים שלה לספר שמות. העיונים לספר שמות, אני זוכר לפני 20 שנה ראיתי את זה, מה זה נחקק בי, איך היא פותחת את העיונים שלה לספר שמות? על ידי השאלה הגדולה, אנחנו חוגגים את היציאה ממצרים, עבדים היינו ויוצאנו השם ממצרים, והכל, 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 ועשר מכות, וקריאת ים סוף, ומופתים, וכלל, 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 וכלל. אבל ליבוביץ' שואלת, לא ישעיהו, נחמה, שואלת את השאלה הפשוטה, שמביאים הפרשנים, כי אם כל כך גדול שאלוהים הציל, אבל למה אלוהים מכניס? למה אלוהים הכניס? כלומר, מה זה הדבר הזה שאנחנו צריכים לעבור במצרים כדי להגיע אל ארץ ישראל? מה זה הדבר הזה? למה? אברהם מגיע לארץ, תהיה בארץ, תגדל, תתפתח, תהיה, הכל יהיה טוב. למה אנחנו עם שצריך תמיד לעבור ככה? למה החיים שלנו הם תמיד כאלה? עד שצריך להודות ולהלל לאלוהים על ההצלה. אל תכניס אותנו לשם. שאלה גדולה מה מצרים עשתה לנו בתודעה הקולקטיבית, ולמה היינו צריכים אותה. האם היינו צריכים אותה? אולי היה אפשר בלעדיה? היה אפשר בלעדיה. אני ארצה לטעון את זה היום, שהיה אפשר בלעדיה. אבל בסופו של דבר זה הגיע אלינו. למה? לא בגלל אלוהים, אלא יותר אולי בגללנו. טוב. אז מה הסיפור? איפה אנחנו פוגשים את סירה על מצרים? איפה אנחנו פוגשים את הסיפור, את ההודעה הראשונה על מצרים? ברית בין המתרים. ברית בין המתרים מופיע לפניכם, א' למעלה, בראשית, ת'ו, פסוקים ז' עד ת'ז', שזה ממש פרק מגניב כדי ללמוד אותו לעומק, אפשר לראות שם דברים מאוד מגניבים, אנחנו לא נעשה את זה, כי אנחנו לא מסגרת הזמן. ויאמר אליו השם, אל אברהם, אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים. אוי, זה מגניב, זה נהדר, אני אוהב את התורה. אני השם אשר הוצאתיך מאור כסדים. מה זה מעדד לנו? איזה פסוק זה מעדד לנו? שבוא בהמשך? מה? כן, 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 אבל... אני חי השם אלוהיך אשר מה? הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. זה ממש אותה לשון ש... שתגיע בהמשך בעשר הדיברות, נכון? בעשרת הדיברות, נכון? שכך היא פותחת. בקורס שלנו דיברנו על הפסוק הזה כמה פעמים. אבל הנה, זה כבר מופיע פה. כלומר, מה זה אומר לי בעומק? שיש דגם בהיסטוריה של יציאת מצרים. איפה זה? אנוכי השם אשר הוצאתיך מאור כסדים. עכשיו, אנחנו מכירים את מדרשי חז"ל שאומרים לנו שרדפו אותו ורצו לזרוק אותו לעת. גם שם הוא עבר כמה דברים. בתורה זה לא כתוב, אבל חז"ל מספרים לנו את זה. כלומר, יש דגם של הדבר הזה בהיסטוריה. אז בבקשה, אנוכי השם, אני השם, אשר הוצאתיך מאור כסדים, לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. ויאמר, אברהם, אדוני אלוהים, במה אדע כי ירשנה. במה אדע כי ירשנה. מה אברהם שואל פה? תן לי סימן, תן לי אות שאני ירשנה. או בזכות מה אני ירש את הארץ הזאת, ואז אלוהים עושה איתו את ברין בית הבתרים, נכון, קח לי עגלה משולשת, וכן הלאה וכן הלאה, והנה השמש, וכן הלאה, והשמש, כל זה. ויהי השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדום ועינו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבוד דודן אנוכי, ואחרי כן ניצו ברכוש גדול. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. דיינו, זה לא יקרה בימיך, אל תדאג. אתה תיקבר בשיבה טובה. אבל בדורות ההמשך זה יבוא, ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי עד הנה. מה קורה כאן? אברהם שואל במה ידע כי ירשנה, אלוהים עושה איתו את ברית בין המתרים, ואז אלוהים אומר לו את הדבר הנורא הזה, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. עכשיו המילים ידוע תדע, המהר"ל מפראג עומד על זה, שכל מה שקשור ליציאת מצרים, זה תמיד בא בלשון של כפילות. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. מה אומר יוסף לאחים? פקוד יפקוד, פקוד יפקוד. כן, תמיד זה הם, הם, פועל שחוזר על עצמו, וגם כאן זה מאפיין את זה, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם,
ועבדו ונו איתם 400 שנה. למה? למה? מה הוא עשה? מה קרה? מה זה? ומה ידע כי ירשנה? יפה, תן לו ברית בין הפתרים, ברית על הארץ. גמרנו, מה זה ידוע? מאיפה אלוהים הבאת את זה? למה? זה מכניס שאלות של פילוסופים, כמו הרמב"ם מתייחס לזה, של ידיעה ובחירה. אם אלוהים אומר, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה ועבדום ועינו אותם, אז איפה הבחירה החופשית של המצרים לא לעשות את זה? לא לעשות את זה. למה זה מגיע? תשובה של מסכת נדרים, אחד מהמוראים במסכת נדרים, מקור אחת, אמר רבי אבאו, אמר רבי אלעזר, מפני מה נהנש אברהם אבינו ונשתעבדו בניו למצרים 210 שנים? שמואל אמר, מפני שהפריז על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, במה אדע כי ירשנה. מה זה הפריז על מידותיו של הקדוש ברוך הוא? ביקש סימן. ביקש סימן, מה אתה משחק עם אלוהים? הטיל ספק, מה אתה משחק עם אלוהים, אחי? לא שואלים את אלוהים, תביא לי סימן. אלוהים מבטיח, תקבל. מה זה במה אדע כי ירשנה? תן לי סימן, תן לי עוד דני ברית, ולכן השתעבדו בניו במצרים. אחלה. אחלה? לא אחלה. למה אוכלו? א', שהוא יקבל, אם הוא חוטא, שהוא יקבל את האכלות, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה. אבל מעבר לכך, נו, ביקשת סימן, נו, אז זהו, אז עכשיו, 210 שנים, כאילו, יש פרופורציה בין החטא ובין העונש. עכשיו, יתרה מכך, שם, לא הבאתי לכם את זה, אבל כתוב שם, בברית בין הבתרים, אני חושב שמופיע הפסוק שם, ואמין בהשם ויחשביה לא צדקה. כן, אמין בהשם ויחשביה לא צדקה. אז מה, הוא פיקפק באלוהים? אבל הוא אמין בהשם. אז מה זה? התירוץ פה של חז"ל, הוא צריך ביאור, אני לא יודע, תמצאו דרך לבאר אותו. אבל זה מראה על הקושי כאן שאנחנו שואלים, מה קורה כאן שאנחנו מקבלים את העונש הנורא הזה? בואו נחזור. סליחה, יש איזה דבר שאברהם לא שואל. מה? שאברהם לא שואל על מה? נכון. כן, שאלה טובה. עוד אחת מהשאלות שנשאל לכם, 120 שם למעלה. אולי ש... זאת אומרת, הוא ישאל לזה, הוא יכתוב עכשיו 800. אז הוא אמר, אני לא רוצה לחטוף עוד, תודה רבה, מספיק לי ה-400. אני זוכר שהלכנו, שגרנו בנתניה, אז חניתי חנייה כפולה, ירדתי למשהו אשתי, לא משנה, הגיע פקח, נתן לנו כנס. אבל זה לא היה אשמתנו, באמת. אמרנו, הכנס לא מועיל, לא צודק. אז מה נעשה? מדינה מתוקנת, נכון? נלך לבית משפט. טעות פטלית. טעות פטלית, אנחנו נכנסים לבית המשפט, עומדים שם, ויש ככה אנשים אחרינו עומדים על השופט, שופט יושב מלמעלה, טוב, הבא בתור, הבן אדם בא, שופך לו את הסיפור שלו, הוא חצי אוזן בכלל לא מאזין, בכלל שום דבר, הגיע לפנינו באמת, בן אדם מבוגר, שחנה בחניית נכים, הוא לא ידע, לא, באמת, הוא ראה תמונות שאין שם שלט, לא כלום, הוא לא ידע, אומר, באמת בן אדם שלא שם לב, כמה כנס נתנו לו 600, אומר לו, השופט, כמה כנס 600? נו לו 1,000, על זה שהוא הטריח אותנו. בום, הכפילו, בם, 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 מכפיל, אמרתי לאשתי, תקשיבי מה אנחנו עושים, קיבלנו 500 שקל, שלא נצא מפה, שלא נצא פה עם משהו וזה, ואז שלפנו את הקלף המנצח. מה הקלף המנצח? אני באתי וצעקתי וזעמתי, אמרתי, זה לא הגיוני וזה לא אופר, טוב, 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 הוא קבע לזה, ואז אשתי אמרה לו, באמת, היא נשברה, התחילה לבכות שם. אלא לבכות, השופט שם לב, אמר, טוב, תשאירו להם את זה על 500. יצאנו החוצה. אני יודעתי לאלוהים, אמרתי, תודה על 500. מעולם לא שמחתי ככה על כנס. אותו דבר על אברהם, תודה על 400. אבל לא, יש כאן משהו יותר עמוק. בואו נראה. בואו ניכנס באמת פה לתוך הזה של אברהם. אלוהים אומר לו, גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם כמה? 400 שנה. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה, ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם עוון האמורי ידנה. מה זה דור רביעי? כמה זה דור רביעי? נינים. נו, כמה יש? מי פה נינים? כמה נינים? 400 שנה צריך כדי לראות נינים? נו. אז היו חיים יותר.
דור רביעי שווה ל-400 שנה. יש כאן סתירה מיני ובי בפסוק, נכון? טוב, אלם כן, טוב, בוא נגיד ככה. דור רביעי, אפשר להגיד דור, יגיד הרשב"א, מה זה דור? 100 שנה. דור זה 100 שנה, ואז דור רביעי מסתדר עם 400, וכן הלאה, וזה מסתדר. האם דור זה 100 שנה? אפשר לומר, איך אנחנו אומרים בקבלת שבת? 40 שנה עקות בדור. דור המדבר היה 40 שנה. דור הבא, וזה אז 40 שנה. אז דור זה 40. כמה דור זה היום? פעם זה היה 20, היום זה כבר 3 שנים. לא, דור בפלאפון, מה? אתם עובר 3 שנים, יש לי חבר בן 30 וקצת, והוא כבר דור אחריי, כי הוא מבין בטכנולוגיה, והוא אומר, אני כבר זקן לעומת הדור הצעיר. היום כבר 3 שנים זה דור, נראה לי, בטלפון. אבל בכל מקרה, דור 100 שנה, אז 400 שנה. אבל אברהם לא חי 900 שנה. אברהם חי 175. 175. אז 400 או דור רביעי, מה קורה פה? דור רביעי מיעקב, ודור רביעי מבנים של יעקב. או, אז אפשר להגיד דור רביעי אולי מיעקב, ואפשר להגיד 400 שנה זה משם. אפשר להשחק עם זה, נכון? ולהתחיל להגיד איך אני מסנכרן את זה, כמו ש-210 שנים לעומת 400, אבל כתוב פרשת בו 430 שנה, אז 430 זה מברית בין הבתרים, 400 זה מהולדת יצחק, עושים כל מיני זה וכן הלאה, אבל כתוב 400 בדור רביעי, אני יהודי פשוט. דור רביעי 400, אלוהים תחליט, מה נסגר? כן. אבל כמו שאמרת על המצרים, אז גם בני ישראל יש את הבחירה שלהם, כאילו... שמה? אוקיי. כלומר, מה את רוצה לומר? תודה רבה. יפה. יפה. כלומר, את אומרת דבר יפה. את אומרת, יפה. על מה אתם אומרות? זה לא אותו דבר. זה שני דברים שונים. אלא מה זה בעצם? אלא זה שני, או זה גבולות. או 400 שנה מקסימום, או דור רביעי מינימום. מה שיהיה קודם, דור רביעי יהיה קודם. לא, אבל כאילו, זה המקסימום וזה המינימום. או ביתה החישנה, בדיוק. כלומר, או שם, או פה. ובמי זה תלוי? בכם. או, זה נקודה, זה משקפה מעניינת. טוב, למה דור רביעי? דיברנו על זה, 10 הדיברות. עבודה זרה, פוקד אבון אבות על בנים ועל בני בנים, על שלישים ועל רביעים. כלומר, יש דור רביעי שהוא מסמל איזה משהו, מעגל שלם, או שאפילו הזה של האבות עד דור רביעי, כלומר, משהו דור רביעי סוגר איזה משהו. מי שזוכה בימים הללו לראות נינים, יש כאלו כבר זוכים גם ל-50, אבל לראות נין זה באמת משהו, כי זה סוגר, יש כאן איזה מעגל מסוים. אז 400 או דור רביעי, ובמי זה תלוי? תלוי בנו. אז במה זה תלוי? במה זה תלוי? ולמה זה בכלל מגיע? מה זה מגיע? מצרים בסוף, זה היה 400 או דור רביעי? מצרים. ממי? דור רביעי ממי? אז היה 400 או דור רביעי. כן, זה שאלה. תראו, אנחנו מסתבכים פה. יעקב, לוי, כהת, אמרם, משה. משה לא נכנס. אז בכלל, אז דור הבא. תקשיבו, אגב, אנחנו בברוך, כי מ-70 נפש, פעם חשבו את זה, מ-70 יש להגיע לכמה 600 אלף גברים לבד מטפי נשים וכן הלאה, בנזר ולאללה. האם מספיק 4 דורות? האם מספיק 5 דורות? הרב ברל ויין, אתם מכירות אותו מן הסתם הרבה זה, טוען שהמספר הזה הוא לא מספר אמיתי, טיפולוגי, לא משנה, לא ניכנס לדבר הזה. מה קורה שם בסוף? 400 או דור רביעי. אני רוצה לטעון שאם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה מימי אברהם ועד איתי יציאת מצרים, אנחנו רואים באמת הזדמנויות של דור רביעי, אבל הזדמנויות שלא עם ישראל לא מימש אותן. אני רוצה להכניס אתכם לסיפור הזה. איפה עם ישראל יהיה משועבד לפי הברית בין הבתרים? איפה הוא יהיה? בארץ לא להם. איפה זה ארץ לא להם? כל מקום. כל מקום שזה ארץ לא להם. כל מקום גרר יכול להיות באלף ואחת מקומות. לא כתוב כאן על מצרים.
האם יכול להיות שברית בין הבתרים לא הייתה חייבת להתממש במצרים? האם יכול להיות שזה היה קורה במקום אחר? התשובה היא שכן, וזה התממש במקום אחר. איפה זה התממש? לא בגרר, אלא לא במצרים. במקום אחר, לא, גם לא במדבר. איפה זה התממש? זה מרתק לראות את זה. בחרן. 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 מה היה שם? מקום מספר 2. יעקב, יוני גרוסמן, פרופסור, הרב, שם לב לתופעה מרתקת. אנחנו מתחילים את הסיפור של אברהם, הוא גדל בארץ, יש לו בן, והוא נאחז בה, מגיע יצחק, ממשיך את דרכו, ואז קורה משהו מוזר אצל יעקב. יעקב בורח לאיפה? לחרן. עכשיו, חרן זה המקום שממנו אברהם הגיע. באיזה גיל יעקב בורח לחרן? חישובים מראים שהוא באזור גיל ה-70. הוא כבר לא בחור צעיר. ה-70 זה צעיר. 70 זה צעיר. 70 זה ה-30 החדש. מי? כן, נכון, הרמב"ן ניתן את זה. כן, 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 כן. כן, אבל יעקב הולך לחרן. עכשיו, מה יש לי יעקב כשהוא מגיע לחרן? אין לו כלום. כלום. והיה לי עם אלוהים, והיה לי בגד לאכול ובגד לשמוע, והיה שם לי לאלוהים, נכון? אין לו כלום ליעקב. ואז מה הוא עושה? בחרן משפחה וזה, ואז חוזר לה. מה אנחנו רואים? מה זה סיפור? למה יעקב לא נשאר בארץ? למה זה לא ממשיך את הסיפור של אברהם? אומר יוני גרוסמן, בעצם יש כאן קורה משהו שכאילו יעקב עושה ריסטארט לסיפור שלנו. אברהם הגיע, תראו מה אלוהים אומר לו, בדרך כשהוא בורח לחרן, מקור 2, הנה השם ניצב עליו ויאמר, אני השם אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך. והיה זרעך כעפר הארץ ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. למה הדגשתי את המילים הללו? ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך? כי זה בדיוק, בדיוק מה שנאמר לאברהם כשהוא יוצא מאורקסדים, או מחרן, סליחה, כן. לא, לא בצורה הזאת. אל יצחק הוא אומר, כי דעתיו, כי הוא אומר לו, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמעו משמעותי, והוא אוסר עליו לצאת מן הארץ. יצחק הוא ממשיך של אברהם, והוא חופר את הבארות של אברהם, והוא ממשיך עם הרכוש של אברהם. יצחק ממשיך את אברהם בארץ. יעקב מקבל כאן כאילו עושה ריסטארט. הוא יוצא חסר כל למקום שממנו אברהם יצא משם, חוזר לארץ, ואלוהים מבטיח לו את אותה הבטחה, ונברכו בך כל משפחות האדמה, כי לא אעזבך עד אשר עשיתי עם אשר דיברתי לך, אומר יוני גרוסמן, מקור 3, נראה כי יעקב מהווה מעין התחלה מחודשת של תהליך כינונו של עם ישראל. לכן אנחנו בני יעקב, בני ישראל, ולא בני אברהם. מישהו עשה ריסטארט באמצע. יעקב ניצב במקביל לאברהם כפותח שוב את הדרך החדשה, לא רק כממשיכה של הדרך. אנו ניצבים בפני שני אבות מייסדים, אברהם האוניברסלי, יעקב הפרטיקולרי, אנחנו בני ישראל ולא בני אברהם, הוא בעצם מתחיל. זו נקודה מעניינת שהוא הולך לחרן, כי מה זה אומר? אלוהים אמר לאברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך, תעזוב את כל מה שיש לך פה, לך אל המקום, ואנחנו רואים שבסופו של דבר יעקב חוזר לשם ולוקח משם אישה. מה זאת אומרת? שבאופן העמוק, אנחנו לא יכולים להתנתק מאיפה שהגענו, נכון? אלוהים אמר לאברהם, תתנתק, לך, תעזוב הכל. יעקב חוזר לשם בסופו של דבר. לברוח, להתחתן, להקים משפחה, את כל הילדים הוא שם, רק למטרה קצת קטנה, הייתי אומר, מטרה קצת גדולה. בכל מקרה, הוא עובר שם את הכל, הוא עובר שם את הכל. אנחנו לא באמת יכולים להתנתק, כן, זה,
אימנואל רקמן, כשהוא טס מארצות הברית לארץ כאן, כשהוא כבר נגיד שאוניברסיטת בר אילן, הוא מתאר את הרגשות שלו כשהוא עובר, מגיע לארץ והוא רואה את הארץ, והלב שלו קמה והוא מתרגש, והגיע לארץ, להגיע לארץ, אבל גם הוא אומר, כשהוא טס לארצות הברית בחזרה, והוא רואה את מנהטן שם מלמעלה, גם שם הלב שלו קצת מתרחב, והוא מרגיש, שיהדות, יש יהדות גם בחרן. יש יהדות גם במקום הזה. אי אפשר לי באמת להתנתק מהמקום, זה באמת חשיבה מאלפת. יעקב עובר על מה שאלוהים רצה להוציא את אברהם משם, הוא חוזר משם. אי אפשר באמת לצאת משם. סליחה? נכון, אבל אתה חוזר, כן, איך אומרים, מדברים על הדור המאגרים שהם מגיעים, ואז הדור השני רוצה כבר להיות דור שני, ואז מגיע דור 2.5, שכבר רוצים לחזור לשם, רוצים להתחבר לשורשים. יש היום את החבר'ה של יוצאי ברית המועצות לשעבר, כן? רצו להיות ישראלים, התנתקו, אבל עכשיו רוצים לחזור לשורשים. פתאום רוצים לחזור לשורשים של איפה שהיית. זה ככה קורה, זה הדור השלישי, קורה לו. דור השלישי למאגרים. זה ככה גם קורה אצל יעקב. אז יעקב יוצא לחרן, ומה קורה לו בחרן? מה הוא עובר בחרן? ארץ לא לא. ומה הוא עובר שם? מה הוא עובר שם? בהתחלה הוא תובר נשים וכן הלאה, אבל איך הוא מתאר את זה בפני לבן? או, יפה. מה הוא עושה אצל לבן? עובד את... הוא עובד אצל לבן. וכשלבן אומר, מה יעקב אומר לו שם אחרי שהוא מדבר איתו? אומר, ותידת שנתי בעיניי, אכלה ניקור וכרח בלילה, ותידת שנתי בעיניי, עבדתי וכן הלאה, עבדתי אותך, וזה, והוא מרמה אותו עם אנשים וכן הלאה. וכשהוא מדבר עם הבנות, עם הנשים שלו, והוא אומר, בוא נחזור, מה הן אומרות? מקור 4? ותען רחל ולאה ותאמרנה לא ליעקב, העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו, הלא נוכריות נחשבנו לו, כי מחרנו ויוכל גם אכול את כספנו. בחרן לא היה לנו חיים טובים. הן מרגישות נוכריות בארץ לא להם. הן מרגישות שמכרו אותם, שעובדים, שמעבידים אותם, שעובדים אותם. יעקב עובד שם. אומר הרב מרדכי, דוקטור פרופסור מרדכי סבתו, במאמר שלו הוא אומר, תסתכלו על יציאת יעקב מחרן ותראו ותראו שיש שם אותם אלמנטים ספרותיים של יציאת מצרים. יצירת ישראל ממצרים. יעקב חווה את הגזרה שניתנה לאברהם. רמז ברור, אומר מרדכי סבתו, מקור 5. רמז ברור לקשר שבין גלות יעקב לגלות העם. יש למצוא בעובדה שהתורה משתמשת בלשונות דומים בתיאור יציאת יעקב מעבדות לבן ויציאת ישראל מעבדות מצרים. על יעקב נאמר, ויוגד ללבן ביום השלישי כי ברח העם, וכן נאמר, ביציאת מצרים, ויוגד למלך מצרים כי ברח העם, וגם שם על פי המסורת זה 3 ימים. כאן נאמר, ויקח את אחיו אמו וירדוף אחריו, ושם נאמר, ביציאת מצרים, ויקח 600 רכב בחור וכל רכב מצרים ושלשים על כולו, וירדוף אחרי בני ישראל. כנגד דברי יעקב, לולי אלוהי אבי אברהם, ופחד יצחק היה לי, כי אתה ריקם שילחתני, אומרת התורה לישראל, והיה כי תלכון, לא תלכון, רקם ללמדנו שגלותו של יעקב היא מעין גלות העם. מי אמר שברית בין הבתרים צריכה להיות במצרים? אולי זה באמת הגזרה אצל יעקב בחרן. שנייה, מתי יעקב חוזר לארץ? מתי הוא מחליט לחזור לארץ? מתי? למה? מה גורם לו לחזור לארץ? מי זוכרת? יוסף נולד. מהו יוסף? לאברהם? דור רביעי. הופה, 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 הופה. למה? אברהם, יצחק, יעקב, יוסף. יוסף הוא הבן הראשון מרחל, האישה שהוא רצה לשאת. נולד יוסף, פתאום הוא אומר, אני רוצה לחזור לארץ. איך, מה קרה? דור רביעי. דור רביעי ישובו הנה. הגיע הזמן, נגמר. דור רביעי חוזרים לארץ. אז הוא חוזר לארץ, דור רביעי. רגע, אבל למה יעקב בכלל היה צריך לעבור את חרן? למה היה צריך לעבור את חרן? לא רק לשאת אישה, זה לא הסיבה לשאת אישה, נכון? זה לא לשאת אישה, אלא הוא היה ברף, הוא ברף מעשיו. כלומר, מתי אנחנו יוצאים לשם, לארץ לא להם? ארץ מקלט. ארץ מקלט, למה יש ארץ מקלט? מפני מי אנחנו בורחים? לא מפניהם, אלא מאחינו. אנחנו נראה את זה לאורך כל התורה. מתי אנחנו יוצאים לשם?
ארץ לא להם ועבדום וינו אותם, לא בגלל אויב זר שמאיים עלינו, אלא בגלל אח שמאיים עלינו. כל קשר לימים הללו מקרי בהחלט. זה גדול שזה עשה עבוד סימן לבנים. מה קורה כאן? אלוהים בא ואומר לאברהם, אני רוצה לתת לך את הארץ. אממה, כדי שתירש את הארץ, אתה צריך, בוא נגיד את זה אחרת, בוא נקפוץ לדוד הרטמן. דוד הרטמן אומר, ספר שלו נחשב מסיני לציון, Living Covenant, אומר הרטמן שיש לנו פרדוקס. אומר, ארץ ישראל, שהיא צריכה להיות המקום, נועדה להיות המקום שמאחד אותנו, הפכה להיות המקום שמזכיר לנו כמה אנחנו שונים. למה? אומר הרטמן, מה קורה? אני תמיד אחרי שהיה לי לסדר, אני תמיד הייתי בקהילה שלי, שואל אנשים, נו, איך היה בסדר? ואז השאלה השנייה שלי, עבר בשלום? למה? משפוחה זה מעולה. אבל לפעמים טוב לי משפוחה שיגורו קצת רחוק האחד מהשני. מה קורה כשמכניסים משפוחה פתאום כולם למקום אחד, לבית אחד? אם הם אוהבים, שמחה וססון לכל ילד בלון. אם יש שם קצת מריבות, או יש קצת סכסוכים, זה מתכון לפיצוצים. מתכון לפיצוצים. אומר הרטמן, אנחנו 2000 שנה למדנו איך להיות שונים אחד מהשני. מה קורה כשמכניסים אותנו פה עכשיו פתאום לחדר אחד ולארץ אחת? כל אחד רוצה הגמוניה. כל אחד רוצה להגיד, אני אכתיב מה יהיה פה. אז יש את הציונות הבן-גוריונית, ויש את האתוס החרדי, ויש את הציונות הדתית, ויש את המיעוט הערבי, וכל אחד רוצה, וכל אחד יש לו פה אתוס שונה על מדינת ישראל. עכשיו, 75 שנה זה נשאר ככה מתחת לרדאר, ודחקנו את זה, עד שבסוף הגיע איזה רפורמה שהוציאה את כל המוגלה החוצה. מי פה שולט? מי מכתיב כאן את הטון? אומר הרטמן, יש לנו פרדוקס, הארץ שנועדה לאחד אותנו, מראה לנו עד כמה אנחנו שונים. מה אומר אלוהים לאברהם? אתה שואל במה ידע כי ירשנה? תשמע, זה יהיה בעיה. כשהאחים יגדלו פה בארץ, והם יהיו שונים, מי ישלוט? מי יכתיב את הטון? הצעיר? הבכור? ומה קורה כשהם לא יסתדרו אחד עם השני? אומר אלוהים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך. אם אחים לא ידעו להסתדר פה, אתם לא תוכלו לרשת את הארץ, כי הארץ תהפוך ממקום שסיכוי לפריחה, הוא יהפך להיות לסיכון, להרס עצמי. כי כשאתם רבים אחד עם השני ואתם במקום אחד, אתם תהרגו אחד השני. אז מה הפתרון? צאו מפה. צאו מפה, תהיו נפרדים, תחזרו לארץ כשתוכלו לחיות. זו הסיבה העמוקה שכאשר יעקב חוזר לארץ, הוא לא חוזר לפני שהוא שולח שליחים אל עשיו ומפייס אותו. אם אין פיוס, אי אפשר לחזור לארץ. כי אז הארץ תהרוג אותנו, זה ארץ תהיה אוכלת יושביה. הסיבה שאנחנו יוצאים לשם כי גר יהיה זרחה ועבדום ועינו אותם, כי אנחנו לא יכולים לחיות באחווה בארץ. ואז הבחירה שלנו, חוזרים אחרי 400, או חוזרים אחרי דור רביעי, שמצינו את התהליך הזה. וכבר שכחו את מה שעשו עם האבות. אתם מכירים את הקהילות הללו, שיש אנשים שלא מדברים אחד עם השני, נכון? לא יודע, לא... אצלי בקהילה, היה, לא דיברו, ואמרתי לו, תגיד לי, למה אתה לא מדבר איתו? הוא אומר, אני לא יודע, אבא שלי לא דיבר עם אבא שלו, אז אני לא מדבר איתו. למה אבא שלך לא מדבר איתו? אני לא יודע, הוא כבר שכח. אבל אנחנו יודעים שלא מדברים איתו. כשאנחנו חיים ממקום אחד, דור רביעי, כבר שוכחים, גמרנו, השתקע, נגמר, אפשר לחזור לחיות ביחד. אבל אם אנחנו לא חוזרים בדור רביעי, אז 400 שנה. כן. פשוט, אולי זה אחד מהסיבות שהתורה ניתנה במדבר, ולא חיכה עד שהגיע לארץ, כי לפי מה שזה, כי בכל זאת, אני לא מצטבר. תפי תדף מקום מספר 19. מקום מספר 19, תודה רבה, זורקת אותי לשם. הרב ג'ונתן סאקס ידבר על כך. המיוחד בתפיסתו, תודה, את זורקת אותי כבר למסקנה של השיעור ואני יכול לסגור מוקדם יותר. סתם, לא. המיוחד בתפיסתו המדינית של המקרא, הוא התבססותה על שני תהליכים ולא על אחד כמקובל. פעם חשבתי על זה, איך עמים נוצרים? איך עמים נוצרים בהיסטוריה? עם נוצר כשהוא מגיע, ארצות הברית, איך היא נוצרה? הגיעו, התיישבו במקום,
נלחמו, תפסו עצמאות ובנו את המדינה. כלומר, נכון? ככה מהם, מגיעים למקום, מתיישבים, בונים מדינה. אצל עם ישראל זה לא. אצל עם ישראל יש מתן תורה במדבר וכן הלאה, היית לעם, ורק אחר כך הולכים וכובשים את הארץ. לכבוש זה ביטוי חיובי במקרא, זה בסדר. כובשים ארץ וכן הלאה, הכל בסדר. אומר הרב סקס, האמנה החברתית היוצרת מדינה והברית החברתית היוצרת חברה. ישראל הקדומה כוננה את האמנה החברתית שלה בימי שמואל, כשהחליטה לשים עליה מלך. אז היא ארגנה את האמנה החברתית, את הדבר שמסדר אותה כשהיא מינתה מלך. אבל את הברית החברתית שלה היא קרתה מאות שנים קודם לכם בהר סיני, שקיבלה עליה את ריבונותו של האל ואת סמכותן של מצוותיו. ישראל עדיין לא הייתה אז מדינה, היא אפילו לא נכנסה עוד לארצה. אבל אולי מאותו רגע והלאה היא כבר הייתה חברה מאוגדת באותו עיקרון של אחריות משותפת. עד כאן. אומר הרב זק, זה בדיוק הסיפור. לפני שאתה צריך ארץ, אתה צריך עם מאוגד בברית, כדי שיוכל לרשת את הארץ. אם אין את הברית הזאת, אז הוא לא יוכל לרשת את הארץ. מה אחד העם אמר להרצל? כשהרצל רצה להביא אותנו לפה לקנות קרקעות ולהקים פה זה מקלט לילה, מה אמר לו אחד העם? לא, זה הדרך. למה? אתה צריך להחיות קודם את היהדות מבחינה רוחנית תרבותית, שיהיה פה עם רוחני שיוכל לרשת את הארץ. אתה לא רותם את הארץ לפני שאתה מחיה את העם. וזה בדיוק הסיפור של אברהם. אתם תהיו פה, תגדלו פה כעם ילידי במקום, אתם תאכלו אחד את השני, צאו החוצה, תקימו ברית, תחזרו לפה. אוקיי, יעקב הוא הראשון שמקיים את הברית הזאת. לכן אגב את ההגדה של פסח, אנחנו מתחילים בסיפור ארמי עובד אבי. לבן ביקש, למה סיפור פסח מתחיל מארמי עובד אבי? מה הסיפור, מה הקשר ללבן? שם התחיל סיפור יציאת מצרים. זה המצרים הראשונה. נו, אז למה זה לא נגמר שם? אז למה זה לא נגמר בלבן, בימי יעקב? יש כל הסיפור של יציאת מצרים שם? מה אומר? שוב האחים. נכון, שוב האחים. וואי, זה מבאס. מקור שבע, רשי. וישב יעקב בארץ בגורי אביו. ועוד נדרש בו. וישב, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. צדיקים מבקשים לשב בשלווה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם על העולם הבא, אלא שמבקשים לשב בשלווה בעולם הזה. כן, זה קצת מדכא. זה לא כיף לצדיקים, כן? מה זה אומר? מה זה אומר? כן, כלומר, מה אתה רוצה ביעקב? כאילו, דחילק, אחי, מה, כאילו, הגיע סוף סוף לבן, כמה הוא כבר? בן 100 ומשהו? 100? משהו כזה? 100 וזה? כאילו מאה, רוצה לשבת לשלווה, בנה משפחה, יש לו רכוש, הכל יותר חולים על עצמם, מה אתה רוצה ממנו? תשובה, אתה לא שם לב מה קורה אצל האחים שלך, אצל הילדים שלך, אצל האחים שלך. זה לא עונש, זה מה זה? מי גרם לשנאה הגדולה בין האחים? יעקב, קטונת פסים, נכון, עושה לדברים הללו. זה יתרה מכך, כאשר יוסף חולם את החלום השני, מה הוא אומר? הנה השמש והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגער בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? הבוא נבוא אני ואמך ואחריך להשתחוות לך ארצה? יעקב גוער ביוסף על החלום השני שהוא חולם, אבל בעצם מה הוא עושה כשהוא גוער בו? הוא פותר לו את החלום. ואיך הוא מפרש את זה? שהוא יבוא להשתחוות וכל האחים יבואו להשתחוות. אם עד עכשיו יוסף חולם על השיבולים מגלומן, יעקב היה יכול להגיד, שטויות, זה לא נכון. בחלום השני שהוא גוער בו, בעצם יעקב מאשש את ההתנשאות של יוסף, כי הוא פותר לו את החלום. מי גרם לכל מכירת יוסף? יעקב האבא שיושב שם ולא שם לב שהוא מפלה בין הבנים. ואז מה קורה? שוב יש לנו את הבעיה הזאת. זה מרתק. כל עוד הם היו בחרן, לא שמענו כלום על דברים שקורים בין האחים. למה? כי הישראלי, מתי הוא ישראלי יפה? מתי הוא מנומס? שהוא בחוץ לארץ. Thank you, you're welcome, excuse me, אני עומד בתור, כן הלאה, לא עושה כלום. רק מגיע לארץ, בום, מתחיל לצפור, לצפצף ולקלל את כולם וכן הלאה.
למה? זה יפה, כי אנחנו בבית. כשאתה בבית, מותר לך להשתולל ולזרוק את הכביסה על הספה. כשאתה תהיה במקום זר, אצל מישהו אחר, אתה צריך לראות, להתנהג כמו שצריך. כשאתה בחול, כשאתה בחרן, כשאתה מגיע לארץ, בום, מתחיל ההתנגשות. יש בזה משהו עמוק. זה מאוד יפה, כשאנחנו בבית אנחנו מסוגלים לריב. אנחנו מרגישים בבית. אבל זה התחיל לפני זה, לא עם דינה, ולא שם לב, זה מה שקורה. כבר בארץ. זה לא שם. זה לא שם. אין כלום בחרן, בחרן הכל עובר חלק. דרק לנו, שלום בבית. מגיעים לארץ, כיף לנו, דרק בתוך המשפחה. אוי, זה כל כך. שם? שם. למה? מה קרה? שראובן צריך, שלאה מבקשת דודאים מהבן שלה, אם לא מבין כמה... כן. אבל בין האחים לא מצאנו שזה... נכון? לא מצאנו שזה. אולי בין אנשים קצת קינה. בין האחים זה קורה מהאנשים... זה מהאימא וה... זה. בכל מקרה, את מלחמת האחים אנחנו מוצאים פה בארץ. זה קוראים לארץ מוצאת, אז יש את הביקוח על הירושה. גם על הירושה, יפה. מי עכשיו ימשיך את יעקב? הרי מה זה קטונת פסים? מי עכשיו ימשיך את יעקב? והנה אותו סיפור, ב' מכירת יוסף, סעיף ב', בראשית למד זין. ויהי כאשר בא יוסף אליך, ויפשיטו את יוסף את כותנתו, ויקחו וישליחו אותו הבורה, וישבו לאכול לחם, ויישאו עיניהם ויראו, והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד, ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, לכו ונמכרנו לישמעאלים. והנמכרנו הזה מזכיר לי את מה? את נשותיו של יעקב בבית לבן שאומרות, הלא נוכריות נחשבנו לו כי מחרנו. כי מחרנו. היה מחירה שם, כן? יוון מחר את בנותיו, כבר אין שם זה. שוב מחירה חוזרת בהיסטוריה. וידנו אל תהי בו כי אחינו בשרנו הוא וישמעו אחיו. ויברו אנשים מדיינים סוחרים, והמשיכו ויעלו את יוסף מן הבור, וימכרו את יוסף לישמעאלים 20 כסף, והביאו את יוסף מצרימה, ויקחו את יוסקטון את יוסף, וישחטו שעיר עיזים, והתבלו את הכותונת בדם, וישלחו את כתונת הפסים, והביאו לאביהם, ויאמרו זאת מצאנו, הקר נע, הכתונת בנך היא אם לא, ויקירה ויאמר, תונת בני חיה רעה חלת וטרוף טורף יוסף. שימו לב מה האחים עושים כאן. הם לא אומרים ליעקב שיוסף נטרף. מה הם אומרים לו? הם לא אומרים לו. מה הם עושים? נכון, לוקחים לו, לוקחים את הכותונת, טובלים אותה בדן, שולחים לו את זה. יעקב רואה את זה, ואז הוא אומר, ויקירה ויאמר, טרוף טורף יוסף. יכול להיות שהם גם לא יודעים מה קרה ליוסף. לא, דבר ראשון יכול להיות שהם לא יודעים, כי הוא נעלם, נכון? אבל הם רוצים לגרום ליעקב, למה הם לא אומרים את זה ליעקב? הם אומרים שהוא יקיר, למה? למה הוא שרוצים שהוא יכיר את זה? אוי, זה מחזיר אותנו אחורה, ההיסטוריה... repeats itself, כן? ההיסטוריה חוזרת. מי היה זה שלא הכיר? לא. יהודה הכיר את זה. יצחק לא הכיר את יעקב. יעקב, אתה גנבת ל... גנבת לאסבת בכורה על ידי מה? ששמת עליך בגד של עיזים, בגד של עיזים. וזה גרם ליצחק, כן, מקור 9, ויגש יעקב אל יצחק, אביו וימושהו, ויאמר הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו, ולא הכירו, כי היו ידיו כידי עשיו, אחיו שעירות ויברכו, היה שם עיזים, צמר ששמת על היד, יצחק לא הכיר אותך, ולכן אח שלך רוצה להרוג, אתה יורד לשם, סיפור אותו דבר, עיזים, האבא מכיר, הוא לא מכיר, הוא חושב שזה של... יעקב, והוא נטרף, ומה התוצאה? יורדים לשם, יוצאים שוב לשם, שוב יש את הסיפור הזה, שם הייתה מחירה, כאן יש מחירה, והכל חוזר על עצמו, ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שק במותניו, ויתאבל על בנו ימים רבים, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להתנחם, ויאמר כי ירד אל בני אבל שאול אביב כאותו אביב, והמדנים מכרו אותו למצרים, לפוטיפר, סריס פרוסר הטבחים. ויש כאן דבר, הבחנה מרתקת של מיכה גודמן, טוען מיכה, האחים לוקחים את יוסף ומוכרים אותו למצרים,
הם רוצים להיפטר מתו. מה הם לא יודעים? שכאשר אתה מוכר אח שלך, מה יהיה גורלך? אתה חושב שנפטרת מהאח? מה יהיה גורלך? שבעצם אתה כבר מגיע אליו. כשאתה מוכר אח ואתה מסלק אותו, הוא אחיך. את הקשר של האחווה אי אפשר לנתק. ולכן כשאתה דוחף אותו לשם, אתה חושב שאתה נפטר ממנו ואתה תישאר פה, יקרה בדיוק הפוך. הוא יהיה שם ואתה תגיע אליו. כי זה מה שקורה במשפוחת. האח בסופו של דבר נמשך לשם. אז אתה מוכר, אתה בסופו תמצא את עצמך שם. ומה קורה כשיוסף, כשהאחים באים ועומדים לפני יוסף, מקור 10, וירא יוסף את אחיו, ויכירם, ויתנכר. להכיר, והוא מתנכר. חוזר על עצמו. נשים במחרן היו נוכריות כי מחרנו. יעקב ויצחק ולא הכירו, יעקב לא מכיר את הקטונת עזים, וגם יוסף מכיר ומתנכר וידבר איתם קשות, ויקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו. כל הסיפור שוב חוזר על עצמו. אחים שלא מושגים, לא מסוגלים לכונן יחד את הממלכה, שוב תצאו החוצה. אז עכשיו לא לחרן, לאיפה אתם תצאו? ומי השם בזה? יעקב. אבא השם. אבא השם. אני טוענת שאת הדגם הזה של העדפת אח אחד על אח שני, יצר הקדוש ברוך הוא. והעדיפות, וקין והבל. וואו, מתי נתן שיעור על קין והבל? כי זה מה זה לא כפשוטו? דבר קשה מאוד, אני חייב לתת שיעור על קין והבל. אפשר, מותר, מתישהו, להתכנס שוב? שנה הבאה, קין, אולי נלמד את סיפורי בראשית שנה הבאה? אתם אומרים? כן. כן, סיפורי בראשית. קין והבל, תקשיב, זה סיפור מאלף. באמת זה, אנחנו נדבר על זה שם. יש אוריאל סימון, יש שם הרבה, הרבה מה לדון. יש הרבה מה לדון. אבל... אנחנו מסתכלים על הפשט. האם זה הפשט? טוב, לא משנה, אני רואה. מי הבן המועדר? אני עם קין. אני עם קין, אני כבר אומר לך. אני בחור של קין. המקרא עם קין. המקרא עם קין. טוב, אבל זה לא הנושא שלה. אבל את צודקת, זה סיפור שחוזר על עצמו בספר בראשית. והשאלה היא, האם בסופו של דבר שני אחים מסוגלים לחלוק יחד את הממלכה? והתשובה היא שאנחנו מעולם לא מסוגלים לעשות את הדבר הזה. גם כשנגיע ליהודה וישראל, יהיה יהודה ויהיה ישראל, לא יהיה ממלכה מאוחדת, כי האחים לא מסוגלים לשבת, רק אנחנו הורגים אחד את השני, וכשהורגים אחד את השני, אז אין מה לעשות, אז אנחנו צריכים לרדת לשם. עכשיו תראו מה קורה כאן, האחים כשהם מוכרים את יוסף, מה הם עושים? דבר ראשון, הם יושבים לאכול לחם, ואז הם שוחטים גדי עזים, ומורחים את הדם עם הגדי עזים, מורחים את הכותון, ומה זה מהדהד לנו? פסח. מה אנחנו נעשה? נשחט קורבן פסח, ניקח את הדם, נמרח אותו, ומה אנחנו נעשה? לא נאכל לחם. לא נאכל לחם. אנחנו נאכל מצות, לא לאכול לחם. למה? תיקון. אמרתי לכם פעם, הרב יואל בינון אמר את זה. כשהרב יואל בינון, כשאנחנו קוראים את הסיפור שלו, מה זה קורה? כשהסיפור שלו, כשהמלאכים מגיעים אליו, והוא נותן להם מצות, מה אומר רשי? פסח היה. ורב יואל בינון, עצבן, פסח, מה קשור פסח? כל כך הרבה שנים קדימה, מה אתם מעצבן? אומר הרב בינון, כשאומרים חז"ל, אומרים לנו פסח היה, זה שורה אחרונה אחרי הרבה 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 דיונים, והרב בינון מוכיח שפסח זה קונספט שחוזר על עצמו לאורך ההיסטוריה. אז פסח שאנחנו חוגגים שלנו פסח, אפשר לראות את זה במכרת יוסף, ואצל יעקב ולבן, והרמי עובד אבי, ואפשר לראות את זה אצל לוט, זה דבר שחוזר על עצמו, וזה בדיוק מה שקורה שם. מה קורה לנו? כן. אני אומרת שלאכול לחם, ממש, אחרי מצלצורה, אוכלים ושוטים, נכון? נכון. והזקנים, אחרי, בתקופת שלמה, אוכלים. נכון. זה מה ש... סוגגים. מאוד שלילי, הדבר הזה של אוכלים. יושבים לאכול, כאילו שזה היה נקרא. ואנחנו היום, אשכנזים, לא אוכלים כלום בפסח, בדיוק בגלל זה, נכון? זה הכיף, לא לאכול. תאמינו לי, אני נזמין לטוני זית, אני אושר... כן.
בדיוק. שקורבן פסח זה קורבן של בית. של איחוד הבית. של איחוד הבית, ליל הסדר, אני חשבתי על זה, תחשבו על זה, זה כל כך, איך חוגגים יום העצמאות? הרי פסח זה יום העצמאות. איך חוגגים יום העצמאות? יום העצמאות זה אמור להיות בחוץ, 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 בחוץ. מנגל זה ברור, פעם הייתי בחור צעיר וחוצפן. אני עדיין, אבל כבר לא צעיר, אבל עדיין חוצפן. אבל כשהייתי צעיר וגם חוצפן, הייתי ממש בחור צעיר, והרב ישראל מיר לאו, רב הראשי, שעבר, אבא של זה, רשם בפסח, ביום העצמאות, שצריך להקדיש את זה ליום שכולו תורה. יש בתי כנסת שעושים יום שכולו תורה, לחגוג את הזה. מה זה תרבות המנגלים הזאת? אני בחור צעיר וחוצפן, רשמתי לו מאמר תגובה, אפשר לראות את זה באתר טיפה, ורשמתי לו, יום העצמאות, מה זה, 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 אתה אומר, לא, לא מנגלים, לא, לא, לא לאכול בשר, יום שכולו תורה? אמרתי לו, סליחה, מה קורה בפסח? קח את קורבן, תצלה אותו, ראשו על קרב, על קרבו, אתה לא עושה מנגל? זה מנגל, מכאן למנגל מן התירה, מצווה דאורייתא. כן, אמרתי לו, הנה, זה ככה עם עצמאות. אבל מה ההבדל? עצמאות זה משהו שחוגגים אותו בחוץ, נכון? זה משהו של פרסיה. מנגל בחוץ, טיולים, במות, תקסים, זיקוקים, הכל בחוץ קורה, כי אתה חוגג את המישור הלאומי. מה קורה בפסח? איפה אתה חוגג את המישור הלאומי? כנס לבית, הרחובות ריקים, זה מדהים. כי הלאום נבנה מהבית. אם אתה לא בונה את היכולת לחיות עם האחים ביחד ולחגוג יחד, אם אתה לא מצליח לצלוח את ליל הסדר בשלום, כי יש אחים ביחד, איך תבנה לאום? חוזרים באמת אל הבית. והנה אנחנו רואים את הדבר המאלף. יוסף התנקר אל אחיו. היה את הניקור הזה, אבל בסופו של דבר רוצים להגיע, הוא מקרב את אחיו, נכון? ומוכה אליהם. ואז מה יש הזדמנות? לתקן את הכל. אני הופך את הדף. הגענו ג' חזרה אל האחווה. ויראו אחרי יוסף כי מת אביהם, ויאמרו לא יסתמנו יוסף, והשב ישיב לנו את כל הרע אשר גמלנו אותו, הם פוחדים ממנו. ויצבו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור, כה תאמרו לי יוסף, אנא, סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך, ואתה סנה לפשע עבדי אלוהי אביך, ויבכי יוסף ודברם אליו. עכשיו, האם באמת יעקב אמר ליוסף שימחה לאחים שלו? לא. לא כתוב. אז יש אומרים שהוא כן אמר, אבל כנראה שהוא לא אמר, לא אמר, לפחות זה לא אמור להיות, והאחים ממציאים כאן, כי הם פוחדים, משקשקים מיוסף. מי חשש שאחרי מות אביו האח יפגע בו? יעקב, זה אותו דבר. מה אמר עשיו? יקרבו ימי אבל אביו והרגה את אחי, ורבקה שומעת, היא אומרת לו ברח. זה אותו סיפור. שוב האבא מת, ועכשיו חוששים, מה האח יעשה לאח? זה אותו סיפור שחוזר על עצמו. וילכו גם אחיו, ויפלו לפניו, ויאמרו, הננו לך לעבדים, ועבדום ואינו אותם. עבדים במצרים, אלא לא של פרו, אלא של יוסף. ואומר אליהם יוסף, אל תיראו כי התחת אלוהים אני, ואתם חשבתם עליי רעה, אלוהים חשבה לטובה, למען עסוק היום הזה להחיות אמריו. ודע אל תיראו, אנוכי יחלקל אתכם ואת אפכם, וינחם אותם, וידבר על ליבם. כיצד האחים הגיבו? לא כתוב. האם האחים קיבלו נחמה? האם הם התחברו? לא רשום. לא רשום. אם, אני איתך, אני אומר, יש כאן מחלוקת, יש כאלו שאומרים, ודאי, הם התנחמו, הכל בסדר. ואני איתך, אני אומר שלא. למה? כי אם הם היו מתנחמים, אז זה היה רשום לנו, שהאחים, ומאז הם חיו באושר ואושר עד היום הזה. אבל זה לא נגמר בחי ובושר ואושר עד יום הזה. הם מפחדים, שקשקים מפחד, הם אומרים, הננו לך לעבדים, הוא מדבר אל ליבם ואומר, אל תדאגו וכן הלאה, בום, נגמר הסיפור. מה קורה? אני לא יודע. אבל הנה מה קורה. פסוקים אחרונים של ספר בראשית. וישב יוסף, וישב יוסף במצרים, הוא ובית אביו, ויחי יוסף 110 שנים, ויר יוסף לאפרים, בני שילשים, גם בני מחיר בן מנשה, יולדו על ברכי יוסף. מה זה בני שילשים?
לא. נינים. מה זה נינים? הבנים של השלישי. הבנים של השלישי. כלומר, מה זה? דור רביעי. דור רביעי. דור רביעי. למה ספר בראשית חותם שהוא רואה בני שילשים? למה זה? לא יודע אם זה זה. אנחנו מסיימים את ספר בראשית שוב עם דור רביעי. מה זה אומר? שאם הם היו חוזרים אל אחווה, יכול להיות שהייתה פה הזדמנות מה? לגאולה. לגאולה ולעלות לארץ ולצאת ממצרים. לפי זה יצאו בכוח, על פי בני אפרים יוצאים ככה בכוח ובזרוע. אה? משה? משה אמר להם לא לצאת. אה, כן, זה על פי המדרשים, נכון. היה להם שלא הגיע זמן הגאולה. אבל הנה שוב אנחנו רואים... אנחנו רואים שוב הזדמנות, ותראו, יולדים לו בני שילשים, ויש כאן הזדמנות לגאולה, וההזדמנות הזאת שוב מוחמצת, כי אין שלום בין האחים. ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, ואלוהים מה פקוד יפקוד אתכם, ואלה אתכם מן הארץ הזאת אל הארץ, שנשבע לאברהם, ליצחק, ליעקב, וישבע יוסף את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, ועליתם את עצמותי מזה. אם יוסף צריך להשביע את האחים, שיקחו אותו, סימן שהוא לא לגמרי סומך עליהם והתפייס איתם. והנה שוב התפספסה הזדמנות של דור רביעי. אז לאיזה אנחנו הולכים? 400 שנה. ויקום מלך חדש של מצרים, אשר לא ידע את יוסף. לא ידע את יוסף, זה לא רק משהו, זה עניין תודעתי. התנתקו מהסיפור של יוסף, מתחילים סיפור אחר, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל, רע ועצום ממנו. לא, אני קראתי את הפסוקים הראשונים של שמות, 12, וימות יוסף, דור מצרים, וימות יוסף וכל אחד וכל הדור ההוא, סיימנו שוב עם דור רביעי, ושוב אנחנו במצרים, ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו במאוד מאוד ותים עלי הארץ אותם, ומה זה כה מזכיר לנו? את הברכה שיעקב קיבל מאלוהים, ונברכו בך, כן, היית, איך אלוהים אמר לו שם? ופרצת יזה רחה כאפר הארץ, ופרצת, ויעקב פרה ורווה, ואיפה יעקב הגדיל את המשפחה? בחרן. איפה אנחנו הופכים לעם ישראל? במצרים, שם, ויקום מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את הסיפור של יוסף, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רע ועצום ממנו. איפה הפכנו להיות עם? הראשון שקורא לנו עם, זה שם במצרים, כי כשאנחנו משועבדים תחת פרעה, אז אנחנו יחד, אז אחים יכולים להיות אחד עם השני. ועכשיו אני מגיע לסיבה עמוקה של יציאת מצרים. א', שיעבוד מצרים לא היה מחויב. לא היה מחויב. יש כלי יקר, לא הבאתי אותו פה, כלי יקר, על פרשת וישב, אני חושב. פרשת ויגש, שכתוב שם וישב, ישראל בארץ מצרים ויאחזו בה ויפרו בה ויצמו. כלי יקר שמסביר, לא היינו צריכים להיות שם 400 שנה. למה היינו שם 400 שנה? ויאחזו במצרים ויהיו בה כל ה... נכנסו ממש לתוכה. היינו יכולים לגמור את הסיפור הזה בהרבה יותר מוקדם. אצל יוסף והאחים היו מתפייסים, דור רביעי נולד, פשוט חוזרים לארץ. לא התפייסו, לא קרה, נשארת שם. הכוזרי יגיד את זה, אחרי אלפי שנים. יגיד... זה לא נראה בגלל שהם לא התפייסו, הרי יוסף כשהוא מזמין אותם לבוא, כי היה רעב בארץ, הוא מושיק אותם בארץ בושם, בארץ שהיא מלאה כל טוב, ושאפשר לחיות בה עם העדרים שלהם, עם הרצון שלהם. בעצם הוא יוצר בזה מצב שהם לא ירצו לצאת משם ולחזור בכלל. אז זה מה שהכלי יקר אומר, שהם יתאהבו במצרים. אני רוצה לטעות. יוסף יתאהב בתפקיד שהיה לו במצרים. אולי, יכול להיות. בכל מקרה, בשורת הגאולה נשכחה, זה גם הכוזרי יגיד את זה, שהגלות האלפיים שנה הייתה יכולה להיגמר בהרבה קודם. אז למה היא נמשכה? בגללנו. וכאן אנחנו חוזרים לנחמה ליבוביץ'. נחמה ליבוביץ' טוענת
למה היינו צריכים את גלות מצרים? היא אומרת, כי מצוות התורה ידברו על הרבה על הזר, על הגר. והתורה תגיד, כדי שאתה תדאג לזג ולגר, אני רוצה שאתה קודם תחווה מה זה להיות זר וגר. כן, היא אומרת, מקור 13, תגיד התורה, וגר לא תלחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. וזה סיבה אחרת לגמרי. סיבה אחרת לגמרי. 14, ושמחת לפני השם אלוהיך, אתה ובנך וביתך וכן הלאה, והגר והיתום והאלמנה, למה? וזכרת כי עבד היית במצרים, ושמרת ועשית את כל החוקים האלה, תגיד נחמה ליבוביץ' מקור 15, על פי פסוקים אלה ורבים אחרים כמותם, אפשר אולי עוד לשער, שזהו טעם גלות מצרים בראשית היווצרות האומה, וזהו טעם שבטם בבית עבדים, ועם גזרת גירות ועינוי לפני מתן תורה ולפני בועם לארץ היהוד, שירגישו הם בשרם מהי עבדות ומהי השפלה, ומהו היות נתון לחמאס ולגזל ושלטון האדם באדם לרע לו, וכשאתה תחווה את זה, תגיע לארץ ותקים ממלכה עצמאית, תדע לא להיות ככה. אתה תדע מה זה זה. זה ההסבר של נחמה ליבוביץ'. אבל זה לא מה שאני רוצה לומר. זה לא קשור. אני רוצה להגיד משהו אחר. היא צודקת, כי התורה אומרת את זה. אבל יש גם משהו עמוק מכך. כשהתורה תנסה לכונן כאן חברת מופת, איך היא תכונן את חברת המופת? למה אני לא אקח ריבית מאדם אחר? למה אני אתן צדקה? למה פתוח תפתח? למה השבת עבדה? התורה תחזור על זה כל הזמן. מקור 18. התורה תגיד, את הנוכרי תיגוס, תיקח ממנו ריבית, אתה יכול. אבל אשר יהיה לך את אחיך, שמת ידיך. תוריד ממנו את העול שלה בשנת השמיטה, תוריד את איזה כספים. כי יהיה בך אביון מאחד אחיך, באחד שעריך בארצך, אשר השם אלוהיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ ידיך מאחיך האביון. כי אם אחר לך אחיך העברי. אם הייתי אומר מה הוא מוסר של התורה, ניטשה אמר שהמוסר של היהודים זה מוסר של עבדים. אולי זה קצת מזדהה עם מה שנחמה ליבוביץ' אומרת. אני רוצה לטעון שהמוסר של התורה זה מוסר של אחים. למה לא תיקח ריבית? כי הוא אח שלך. כשאח שלך נקלע לצרה, אתה מנצל את המצוקה שלו כדי להרוויח עליו כסף, או שאתה נותן לו ועוזר לו. זה אח שלך. כשאתה רואה עבדת אחיך, אתה מתעלם או אתה בא ועוזר לו. מוסר של אחווה זה מוסר אחר מסוג של אמנה חברתית. זה לא חוזה חברתי שאנחנו, כל אחד דואג לעצמו, ואני, כמו שאחר כך דיברו על זה, הופס, זה לא אמנה חברתית שאנחנו צריכים לחיות איש וראו, אנחנו אחים. ואחים, יש להם מוסר אחר. איפה אני סופג את האחווה הזאת? כשאני בארץ ואני נלחם אחד עם השני, אני הרבה פעמים שוכח שאני אחי, שאנחנו אחים. אוי, כמה ניסניתי את אח שלי כשהיינו ביחד, כשגדלנו כנערים מתבגרים בבית. אוי, כמה סניתי אותו. כשאנחנו מחוץ לבית, אנחנו... הייתי פעם בסופר עם הילדים שלי. עמדנו בתור. והיינו שם, והם עמדו לידי וחיכינו בתור של הסופר, ואז מגיע אליי מישהו ואומר, וואי, איזה ילדים מחונכים יש לך? איזה ילדים מתוקים. אז אני אומר לו, חכה, חכה, כשתבוא הביתה, תראה מה הם עושים שם. יש הבדל כשאנחנו שם, יש הבדל כשאנחנו בביתה. אנחנו בחוץ, זה גורם לנו, מזכיר לנו את האחווה, וכשיש מישהו שעושה לנו את הדבר הזה, מתי סיפור הגאולה של מצרים מתחיל? מתי? מה הסצנה הראשונה שמתחיל? שמשה ליגר... לפני כן עוד מתי? שאחות בריאן. ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. האחות יוצאת ומסכנת את עצמה כדי להשגיח על אחיה. ואחר כך יש את משה שגדל בבית פרעה, מקור 16, ויהי בימים ההם ויגדל משה ויצא אל אחיו, 17. וילך משה וישוב ולכת חודו ואומר לו, הולכה נא ושובה אל אחי אשר במצרים. הרב זקס יש לו אמירה ממש מפליאה על הדבר הזה. הוא אומר, פרויד, כשהוא כותב את משה והמונותאיזם, חיבור באמת חידתי של פרויד, החיבור האחרון שלו, 1939, הוא טוען שמשה בעצם היה מצרי וכן הלאה, והוא אומר, יש, זה טיפוס כזה שמדברים תמיד על סיפורים של גיבורים, שגיבורים גדלים במקום אחר ממי שהם, ואז הם מגלים את הזהות האמיתית שלהם. אבל זה אומר, אבל הרב זקס טוען, פרויד שגה בדבר אחד,
כשמדברים על הרקול, עוד הרבה הרבה גיבורים במיתולוגיות, מדברים על מישהו שהוא בעצם בן מלך או בן אלים, אבל הוא גדל איזו משפחה של שפחות רגילים, ואז פתאום הוא מגלה, וואי, אני בן מלך, כמו אצל רב נחמן, הבן מלך ובן השופט שהתחלפו, פתאום אני מגלה שאני בן מלך. פתאום אני מגלה את העוצמות שיש לי. אצל משה זה בדיוק הפוך. הוא גדל בבית פרעה כנסיך, בבית מלך, אבל מה הוא מגלה? שהוא עבד, שהוא שייך להם, זה בדיוק הפוך. והיציאה הזאת, לוותר על הנוחות, לצאת מהארמון, כדי לצאת אל האח, אל האחים, ולהזדהות איתם, זה מצרים, כן. היחס בין אהרון ומשה, זה הדגם, זה התיקון, זה התיקון. בדיוק, התיקון של קין והבל ויוסף ואחיו וכן הלאה. ורעך ושמח בליבו. מה קורה כשהאחים רואים את יוסף ויראו אותו מרחוק והתנכלו לאמיתו? מה קורה כשאהרון פוגש את משה שחוזר ורעך ושמח בליבו? שני אחים שמסוגלים להניג יחד, ויש גם את מרים, ויש כאן אחווה ביניהם, זה באמת בלתי אפשרי. אבל... זה גם פרטי נפלא ממשל, לפני כן, שאין את הקנאה הזאת. שאין את הקנאה הזאת. זה לא קורה בארץ. אבל זה לא קורה בארץ. ומה קורה כשמגיעים לארץ? ומה קורה כשמגיעים לארץ? שוב יש את הדבר הזה. אמרנו, הזכרנו את הרב זקס. מצרים, אתה צריכה להיות כדי לכונן בנו ברית לפני שאנחנו נכנסים לארץ. בן גוריון לא צדק. בן גוריון פותח את מגילת העצמאות בארץ ישראל, קם העם היהודי ובו עוצבה זה. בארץ ישראל לא קם העם היהודי. במצרים קם העם היהודי. כי הברית קודמת לארץ. בלי הברית אנחנו לא נוכל להיכנס לארץ ולחיות כאן, כי אז הארץ תהרוג אותנו. אנחנו, ולכן אברהם לא יכול להתפתח בו בארץ באופן ילידי, כי זה יגמור אותנו. אנחנו צריכים לצאת, לחוות את הברית, את האחווה הזאת, ולהיכנס איתה בחזרה לארץ. ואנחנו רואים את זה לאורך כל ההיסטוריה. תראו, אני לא עוזב, ואי אפשר להסביר, אבל קרה משהו בהיסטוריה. 3 שנים לפני תקומת המדינה, אנחנו מסיימים את השואה הארורה הזאת. ז'אן אמרי, עיתונאי צרפתי, בן למשפחה מתבוללת, מאוסטריה, שממש, משפחה ששכחו את היהדות שלהם, ממש, עצבו את היהדות. אבל הנאצים תפסו ונכלאו והוא נעל על ידי הגסטאפו ואחר כך היה ניצן מאושוויץ והכל מזה. אחר כך הוא עובר לצרפת והוא כותב הפילוסופיה, הוא כותב על הרעיונות שבעקבות השואה. הוא לא כותב את החוויות, הוא כותב הרעיונות. הוא אומר זה משהו שנחקק פה. כך הוא כותב שם, תראו למטה מה שהוא כותב. על עמת ידי השמאלית חקוק המספר של אושוויץ. קצר הוא לקריאה מן החומש ומן התלמוד, ובכל זאת יש בו מידע ממצא ביותר. הוא אף מהימן יותר בתור נוסחת יסוד של הקיום היהודי. כשאני אומר לעצמי ולעולם אני יהודי, אני מתכוון בכך אל העובדות והאפשרויות המקופלות במספר של אושוויץ. בוקר בוקר אני יכול לקרוא בקומי את המספר שעל עמת ידי, זה נוגע את קצות פיתוליהם של שורש קיומי, ואף איני בטוח שאין זה, כל קיומי. המספר של אושוויץ זה העבדום ועינו אותם. כי זה אומר שבסופו של דבר אנחנו אחוות המספרים הללו. והברית הזאת קודמת לברית של לאמנה שאנחנו מקימים פה במדינה. זה המתכון שדרכה אנחנו נוכל לשרוד את החיים הללו כאן. אז מה קורה לנו? האם אנחנו יכולים לשרוד את זה? זה הסיפור של ברית מצרים. כשאנחנו יושבים לליל הסדר, וחוזרים יחד אל תוך המשפחה, ומתקנים את מכירת יוסף, ועושים את הדם, שלא עושים אותו היום, ולא אוכלים לחם, ויש את 4 בנים, חכם, תם, רשע שאינו יודע לשאול, והבן החמישי, וכולם נמצאים סביב שולחן אחד, ומסוגלים לנהל את סיפור יציאת מצרים שמדבר אל כולם, אל כל ילד בלשון שלו, ומכוננים ביחד את המושג הזה של האחווה, מתקנים פה משהו עמוק בהוויה היהודית שלנו. רק אז אפשר לצאת בעצם לכונן ולהקים פה את החברה בתחורים, ולהקים אותה
במדינה. אני חושב שזה הסיפור של יציאת מצרים. אני חושב שלכן היינו צריכים להיות שם, ובסופו של דבר, כמו אצל אברהם, זה תלוי בנו. אם אנחנו נדע לחיות ככה, נהיה פה. אם האחים יארגו אחד את השני, נצטרך שוב לצאת מפה. נצטרך שוב לצאת מפה, כדי לזכור שוב שבעל כוחנו אנחנו חייבים להיות יחד. אז זה תלוי בנו, ואיזה דור אנחנו נמצאים לארץ, אני כבר לא יודע, דור רביעי עוד מעט, אני כבר לא יודע, אני דור שני, שלישי, וכבר הילדים שלי זה כבר דור רביעי. זה המשימה שלנו פה. ובעזרת השם ניקח את הפסח הזה, כדי לכונן ביחד את הברית הזאת, שנוכל להיות כאן. כן. כן. מישהו לבש טישו. לבן. עם משפט שאמר הרב עמיטל, הרב יהודה עמיטל, מובטחים אנחנו, קיומות העולם לא תוכלנו להחריב את מדינת ישראל, אבל איננו בטוחים שלא יביאו יהודים לחורבנם. שלא יביאו יהודים לחורבנם שלהם. ההיסטוריה חוזרת, והלקח של יציאת מצרים, בעזרת השם שנזכה באמת לתקן את הדבר הזה, ונחיה פה במדינה כי אחים אנחנו. פסח כשר ושמח לכולם. למה? זה עם אחריות.